רחל ויזנר רגב, נולדתי ב-1921, ובמקצוע פסיכולוגית אנליטית, תלמידה של אריש נוימן, בזה עסקתי מגיל 30, כל השנים, ממשיכה בזה גם עכשיו. בגיל 70 החלטתי להוסיף לי משהו נוסף ולקיים חלום ילדות, פיסול. הלכתי ללמוד פיסול, למדתי אצל צביקה לחמן, שהוא אומן יוצא מן הכלל. הפסל הראשון של יציקת ברונזה עשיתי בזמן שלמדתי. המורה שלי היה במילואים, אחרת לא היה מרשה לי לעשות את זה. ואני הלכתי ללמוד אצל מטיס. ולפני כ-12 שנה או 13 הלכתי ללמוד ציור אצל פרופסור ג'ון בייל. מאז אני מציירת ומפסלת לגמרי עצמאית אצלי בבית. יש לי סטודיו בבית. בעקבות ספרו של מאיר שלו, עשיתי את הפסל יונה ונער. בעקבות סיפורו של עגנון, האדונית והרוכל. זה ראשה של האדונית. ראש גבר צעיר, זה ראשו של פאולי, האיש שלי, אהובי וראי, שכבר שנים לא איתי. יום אחד הוא בא הביתה מהרחוב ואני באתי לקראתו. הייתה אצלי חברה שצילמה אותו, מזה תיארתי את התמונה. אני מנסה לצייר מערת נטפים. אני עוד לא יודעת איך זה יצא, אם בכלל יהיה מזה משהו. אתה רואה, זה היה קרוב מאוד שהתחלתי לצייר וציירתי כאילו זה פסל. גברת אלגנטית מאוד מקפידה אם תסרוקת. אם וילדה. תמונת האימא שלי ציירתי לפי תמונה קטנה של פספורט. גיסתי אמרה, איך את יכולה לחיות עם התמונה הזאת בבית? היא כל כך נוכחת, ודווקא בגלל זה אני אוהבת אותה. כשהייתי ילדה, שעות ישבתי והסתכלתי בעיניים שלה. אלה שתי עבודות שעשתה אחת המטופלות שלי, והרבה אומנים, האומנות שלהם הלכה ויצאה החוצה דרך הטיפול.
הפסל הזה נוצר בעקבות טיפול בנערה מאוד בעייתית. היא התנגדה מאוד לטיפול והתנגדה מאוד לי. במשך השנה הראשונה של הטיפול השתנו היחסים. יום אחד היא באה וסיפרה חלום על שתי נשים, אחת גדולה ואחת קטנה. הקטנה עיוורת והגדולה מובילה אותה. זה היה כמובן הסיטואציה הטיפולית. טיפול זה אומנות, ואומנות זה טיפול. היא היום אומנית בעצמה, ציירת ופסלת מצוינת. זה פייטה ישראלית. חייל צעיר, פצוע קשה או מת, מובא אל האם שהיא מתמוטטת תחת הבשורה והמשקל. קשה לדעת מי מחזיק את מי. אח שלי נהרג במלחמת השחרור, ואח אחר, יותר מאוחר, נהרג על ידי חבלה של מחבל. פסל הזה אני קוראת אודיסאוס יוצא למילואים. הוא מוקדש לרון ארד. עשיתי אותו בערך 3 שנים לפני שידענו שהוא לא יחזור. האמנתי שהוא יחזור, כיוון שהוא לא חזר הפסל הזה לזכרו. אנחנו מצלמים בתל השומר. באתי לבקר את הפסלים ואת התמונות שלי שתלויים כאן על הקיר ונמצאים במחלקה. אני אוהבת את יצירותיי, גם אוהבת את מקצועי, פסיכולוגיה. לעבוד עם נפש האדם זה אומנות. אומנות ויצירה היא הזיקה האלוהית בנפש האדם.